אז יש לנו כבר מלכה בגן, והיא תוביל עכשיו, מה? סיומת של השיר? לדעת. עכשיו את תובילי את הילדים, בסדר? היא רוצה להוריד אתכם? לא, כן. בסדר, אני אגיד לך מתי היא תזמין. אני אצרף את הילדים, בסדר? אתם יודעים מה? אתם יכולים ללכת מסביב לכיסא של היום הולדת, את יכולה להוביל אותם? טוב, נאי. שכחת לדבר? אז בוא, לא, אבל אני רוצה שאתם תספרו עליה אחי בבית, איזה ילדה היא, ובואו תשבו עד על יותר קרוב. מה, היא ילדה מקסימה, והיא אחות נהדרת. היא משחקת מאוד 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 יפה עם עמית. והיא פשוט זהב טהור. היא יכולה לצייר שעות ולשחק עם עצמה מאוד מאוד יפה. יש לה דמיון מאוד מאוד מפותח. היא אוהבת ממתקים. הרבה הרבה שוקולדים. היא אוהבת טרמפולינה לקפוץ. יש לה כלב שקוראים לו שלומי, והיא מאוד אוהבת את זה. שלומי! שלומי! היי! למה לא שקוראים לו שלומי? להבדיל, לופר. אתה צודק, לא. לא, זה אצלם בבית. זה אצלם בבית, לא התכוונו. אה, מיי. גם אנחנו לא בחרנו לו את השם, ככה קיבלנו אותו. זה מישהו אחר בחר, ולא... מה לעשות?
מישהו רוצה להגיד, לספר להורים של מאי, במה... בוא, בוא אליי, בוא. מישהו רוצה לספר להורים של מאי, לגלי ואמיר. מה אתם אוהבים לעשות איתה בגן? מה את אוהבת לעשות איתה? במה אבל? במה? אז למה את מסתכלת למטה? ומישהו עוד רוצה להגיד? נועה, מה את אוהבת לעשות עם מאי? במה אבל? באיזה משחק? אתה לא מדבר עכשיו. עוז, בוא שבי ידי. בחיות. תדברו ברור, אתם יודעים לדבר מאוד ברור, ויפה. אלמה. בחיות. ומי? ואיה? ומי עוד אוהב? ארבל? אתה רצית להגיד משהו? לא, זה לא לפי הסדר עכשיו. לא, מי שרוצה להגיד. מי שרוצה. כן, דפנה. מה את רוצה להגיד? מה את אוהבת לעשות עם מה? אנחנו נשאל אותו, חכים. במה הבאת? במשחקים של הגן? יש משהו מיוחד לא ש... ומי עוד? אריאל. משחק איתה במה? אתה לא יודע. אתה אוהב לשחק איתה אגם? רוצה להגיד לה? במה אתה אוהב לשחק איתה? יופי, אז עכשיו... רואי. אז לדעת, כן. כן. אני אדלב, נועה באה, גם אל מייק. כן, חברות טובות? כן. איזה כיף. גם הייתי רוצה להיות חברה של הבאה, בואי להם ביתה. נכון? באמת, ירדה מדהימה. יש דף קשר. יש דף קשר. הוא אומר, יש דף קשר. יש דף קשר. עכשיו תראו מה אנחנו נעשה. מאי, את אנחנו גם אבא וגם אמא, וכזה נהיה אותם לרקוד איתך. כמו שאתם אומרים, אנחנו מחליפים. השבי. בסדר? זה מעגל גדול. לא יפה שפזור לך. הילדים עומדים במעגל גדול ליד הכיסאות שלהם, ומאי, טוב, תעבור כמו שעשינו בגן. מה אנחנו עושים? אתם מחכים שמייקה איזה יום שמח לכם איזה יום שצפה רואה אחרי היום איזה יום לזיז. הנה. לא, רואים פה, לא לזיז.
בואי שבי פה. בואי עדי, בואי, שם יושבים, בואי. רגע, יש עוד שיר. רגע. בואי, אפשר, בואי, אפשר. היום בגיל 5, אני רוצה להגיד... מה?